הרבה יהודים, הרבה אנשים, וזה היה טוב, טוב, טוב. את יודעת, אי אפשר לומר טוב. אנחנו לא חשוב. חשוב, כן, כן, חשוב. זה היה, זה חשוב, והיה הרבה יהודים. היהודים מדרום אפריקה, תודה לאל, הם ציונים גדולים. איזה יופי. עכשיו אנחנו יכולים להיות ברחוב עם כיפות וללכת לבתי כנסת, וגם היה טקס גדול ושירים מישראל והתקווה והכל. אנחנו יכולים לעשות את זה, ולא היה אנשים ברחוב שאומרים זה אי אפשר להיכנס. ובמקום שאני גרה, אני גרה בגלן הייזל, למקום שיש הרבה יהודים, ועל הקירים סביב הבית שלי שמתי דגלים של ישראל כחול ולבן. וזה מה מצוין. שאנחנו יכולים עכשיו לעשות. הממשלה זה דבר אחר, אבל עכשיו ליהודים בכל המקומות זה בסדר. אבל אני לא יודעת כמה זמן, אבל עכשיו זה היה טוב. ואת את מכירה את רב דורון פריס, הבן שלו מת ב-7 אוקטובר. והוא היה רב בדרום אפריקה הרבה זמן, בבית כנסת שאני הלכתי, וזה היה הרבה, איך קוראים? ממוריאל, זה היה... זיכרון. אנדרטה. כן, והאבא שלו דיבר לכל האנשים, כי הוא היה בבית ספר פה בדרום אפריקה, בישיב הקולג', לפני שהם... עולות לישראל. זה היה קשה, זה קשה מאוד. אבל הילנה, מה זה כסף? קשב, קשב, there was a connection, a very big connection with the Rebbe Perez. But now let's do the intro so we can start the lessons. Just a sec. Oh, no, sorry. I need to share it with sound. Share with sound. And here it is. Everyone, and here's a new version of the introduction because I don't want you to be bored listening to the same thing over and over, and because I thought I could do better. So, but let's start with the one that something that I always want to say in the introduction. I want to say thank you. Thank you for being here. Thank you for your passion learning our wonderful Hebrew language. And with this, let's have a new slide. And this slide has a general overview. I thought it's good to have, just see, like, it's like a picture, a portrait of our project. What is this project? What is it all about and how it works? What is it about? It's about speaking practice. The purpose of the project is speaking practice. How it works? We have three groups, three levels, three teachers. Specifics? Details in the next slide. So, details about number one, that the purpose of this project is speaking. So it's not a course, it's not a textbook. I do trust that you do your learning somewhere else and then come here to practice what you've learned somewhere else, like textbooks, courses, teachers, wherever. If you want to take courses from my school, this project is a side project of my Hebrew, the Hebrew Hub online school. I bet you all are subscribed and you're getting emails about the announcements and new courses that are starting. You're welcome to join the courses. We have grammar, we have content-based stuff with homeworks, a lot of things. You'll get the announcements. If not, you're welcome to ask me this or anything else outside of this project, or maybe a very good thing to do the more organized learning. This is a speaking practice, okay? Now, next thing is about how it works. We have three groups for three levels, and right now we are in Zoom room. This is
what we call the main room, and after this introduction the teachers will be sending links to two more rooms and links with explanations which teacher is teaching in which room for which level. So there is a rotation. Yes, it's not like same teacher teaching the same level. No, we take turns. Very important tip for you, a courtesy tip, and I will keep talking about courtesy in this video more. That was number one. Courtesy tip number one. The links to the, you know that when we in the links to the rooms are posted also in the email that you receive. This, you see this email that you're getting 1 hour before the meeting takes place, you get this reminder email. In the reminder email, there's link to the main room and link to this document. This document is, let me show you, this is this document. This is like the main document. We update it. You can see that it's updated if the date is updated. And who is in which room, which link, which level. It's very encouraged for you to have this document opened, maybe immediately once you receive this email, click on it, have this document open, because as you may well know, if you are if you miss the moment when we are sending the links and you join a bit later, or if you are your Zoom session is interrupted and you have to enter again, when you pass through the main room and the some lesson is already going on, it's a little bit, you know, disruptive. So if you want to be to show courtesy, again, this introduction is a lot about courtesy to other students, yes, do try to have that main document opened in advance. And if you want to change room or you want to join a bit later, then use that document for joining. And the teachers, please do send the link before the link to different rooms. Send the link to that document as well in the chat. And another thing about the rooms. Now, how do you know which room to join, especially if you're a new student? I encourage you to try, because level is such a, it's not a very, levels are not an exact thing. Sometimes you feel like you are, sometimes I feel like I'm an advanced in certain language, and like sometimes I feel like I'm lower intermediate. It depends. So I do encourage you to enter a specific room and try to listen in and see what's going on, how it is. If the lesson, if it suits you, if that's what you want right now, stay. But here is an important courtesy point number three. The courtesy tip, try, please listen to the level of the speakers in each given room which you want to join, be it beginner or intermediate or advanced. Try to stay at the same level with this, with the learners. But if, for example, the learners are just beginners that are struggling to say one sentence, and for you it's not a problem to say five sentences, please be polite. This, again, courtesy to other students, not to take more time than others. It's very important. And on the other side, if your level is lower than the average level of the group, if you see like the learners speak already fast and express their ideas very easily, and for you it still kind of takes time to form a sentence, so please try to not to take more time than others, because this is a group, these are group lessons, and group lesson is teamwork. It's all about teamwork. It's all about respecting each other and understanding the general level. And of course, if you are still, it is, yes, you can, if you are a beginner and you want to listen to the advanced, you definitely can, but just try to, you can say to the teacher, I'm here just to listen. Don't ask me questions, and I want to listen, or something like that. Something like that. So it's up to you. It's your responsibility to do it and to make it the best learning experience for everyone. And the last courtesy tip, well, you know this one. It's about muting your mics, especially in the big group, but also in smaller groups, because sometimes things can happen. It can be a fadiha. If you don't know what fadiha means, ask your teacher. That sometimes maybe you have birds singing in the background, and for you it's very nice, but for other learners it's super loud. You don't know how your mic works, actually. So it may be super loud and disruptive. So try to mute your mics as much as possible, of course, not when you're speaking, but when you're not speaking, try to keep your mics muted. And with this,
the general reminders that the project is recorded and you agree to be recorded and posted and posted on YouTube, and then share the link to the recording in WhatsApp group so that those who missed the lesson can watch it, or you can rewatch the lesson you participated if you want to hear it again. And another regular announcement is that the teachers are giving private lessons. If you want something to be more intensive than group lesson, feel free to contact teachers. I'm not a mediator here. Just write to any teacher and say, could you, I want to have take private lessons. When, how much, talk to them. Pretty much all the teachers would be happy to. And with this is it. And I'm wishing you all behatzlacha and have a wonderful lesson, and please and enjoy it, and let's have it the best experience for everyone. And after this, the teachers will be sending the links to other links to the main document and the links to the other two rooms to the chat. And enjoy. Shalom, shalom. Okay, so Tiferet already put the links in the chat. You can see there which room you want and which teacher. כן, תהילה מתקדמים, אני ביניים ורעומה מתחילים. זה נמצא בצ'אט, גם הלינק הראשי נמצא בצ'אט, אז אתם יכולים ככה להחליף אם אתם בוחרים. וזהו, שיעור נעים. לא, שיעור נעים. עוד פעם. שיעור נעים. אני לא יודעת מדוע. תהילה, אני לא מצאתי כלום במחשב שלי. You in the, I'm going to send you again the link for intermediate you want, right? תודה, אני חושבת. תודה רבה. בשמחה. לא. Are you open the chat? כן, כן. אני חושבת שאני סגור את המחשב ופותח עוד פעם. אני... Okay. Do you get the emails for this meeting? כן, זה איך אני אפשר למצוא. So in the mail you have the you have in the mail you have the main document that you can okay, open I'll, all of them. Okay, we're just intermediate the Tiferet. Yeah. Okay. Hi Anna, מה שלומך? שלום. מצוין, מה שלומך? בסדר. את היחידה במתקדמים, אבל יש לי הרגשה שהצטרפו, בגלל ש... כן, נראה לי שבטח ג'וש עוד מעט תצטרף. גם אני חושבת ככה, ואליס ואחרים, אז... כן, בטח הם האחרים. כן, צריך להקות קצת. אבל ידיד שלי מישראל יבוא ועוד שבוע, ועוד שבועיים אולי. אה, הוא יבוא לבקר אותך ב... כן, כן, אז אני שמחה מאוד ש... איזה כיף. עכשיו יש טיסות, אני חקרתי אותו לפני הרבה... חיכיתי, כן? חיכיתי לו. הכרתי, הכרתי אותו. הכרתי אותו לפני כמה שנים, נשנים, הוא בא לפולין עם קבוצות, עם משלחות. עם משלחת. עם משלחת. הוא את... אותה תקופה עבד בבית ספר תיכון ברננה, והבית ספר שיתף פעולה עם בית ספר פולני בקוובז'ק, אז היה ממש ממש תקופה יפה עם הרבה אנשים צעירים שנפגשים ומכירים אחד את השני, אז... איזה יופי. את עבדת בבית ספר?
לא, אני לא. אז איך הכרת אותו? איפה הכרת אותו? כי כשהתעניינתי בתרבות היהודי ובעברית, תרבות אני... יהודית. כן? תרבות יהודית. תרבות יהודית, אני מצאתי הזדמנויות ללמוד משהו. אז דיברתי לכל אנשים שאני מכירה, אם אתם יודעים או מכירים מישהו או משהו שקשור לתרבות יהודית או לעברית, תגידו לי. וידידה אחת אמרה לי שיש לה חברים שמשתפים פעולה עם ישראלים, והישראלים באים לפולין, אז כשהם יבוא, גם אני מוזמנה למסיבה. מוזמנת. גם אני מוזמנת למסיבה. וכך הכרתי את לישי ואת משפחה שלו. אז אנחנו מכירים אחד את השני כבר מזמן. שמחה מאוד שהוא יבוא עם חבר שלו. לכמה זמן הוא מגיע? ל10 ימים. 10 ימים. 10 ימים. נחמד. ומה, יש לך תוכנית בשבילו? אז הוא כבר יודע ורשה טוב מאוד, וגם... הוא מכיר את ורשה. הוא מכיר ורשה טוב מאוד, וגם יש לו הרבה חברים, אז אני חושבת שגם יש לו תוכנית משלו, אבל מפני שהוא יבוא ב-30 במאי, כן, ב-30 במאי, ואחד ביוני הוא יום הילדים, יש יום ילדים, מה זה יום כן. ילדים? אולי זה יום ילדים בינלאומי אפילו. בישראל לא... לא חוגגים? לא שאני יודעת. אז בוורשה, חיית אולי בוורשה? הייתי במשלחת לפולין, הייתי צעירה, הייתי בת 17. אני לא זוכרת אם היינו בוורשה, אבל גם אם כן, לא ראינו הרבה. לא ראינו הרבה, כן. אז עכשיו, השבוע הבא, ביום ראשון, מתחילים קונצרטים בפארק וז'נקי. שם נמצאת אנדרטה מוקדש, אנדרטה מוקדש, מוקדשת. מוקדשת לפרדריק שופן, וגם הרבה ארמונים נבנים על ידי המלך הראשון. ארמונות. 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 ארמונות קטנות. ארמונות, לא, האמת שארמון זה מילת זכר, אבל אומרים ארמונות, ולכן אומרים ארמונות קטנים. ארמונות קטנים? כן. ארמונות קטנים שנמצאים בתוך הפארק. ומאחד מהארמונות נמצאת תיאטרון מלאכי. תיאטרון של, תיאטרון התיאטרון המלכותי. תיאטרון המלכותי. אז יש שם... 3 תיאטרונות בפארק בכל הארמונות, אבל אחד בארמון שנקרא, איך אומרים את זה, חממה? חממה זה איפה שמגדלים את הירקות כן, ואת כן, הפירות. כן. אז המבנה נבנה בזכוכית,
ומזכוכית. אז יש שם הרבה גם פסלים וצמחים, וגם תיאטרון ממש קטן, בצורה של, אולי אני... את יכולה להראות לי, כן. כן, כן, אז אני רק צריכה לבדוק איפה שמתי את המצגת. רק רגע. אוקיי, האם אפשר לשתף את ה... נראה לי שאת יכולה, רגע. אוקיי, כן. כן, תראה. אז זאת ורשה, כן, עיר עתיקה. ובפארק וז'ינקי, פה זה פארק וז'ינקי, אז... פה נמצאת אנדרטה מקודשת לשופן, ופה שמים פסנתר, ואנשים יושבים על הדשא, על ספסלים, ושומעים למוזיקה. ככה זה, כן? יפה. וזה כל היום ככה. זה רק ביום ראשון, פעמיים ביום ראשון, אבל רק בקיץ. אז אני נלך עם ידיד שלי, אם הוא רוצה, לקונצרט. וזה בחינם, או שזה צריך לקנות כרטיס? זה בחינם, כן. יפה. כי כניסה לפארק בחינם, כן? וגם... מה זה המצגת הזאת, בשביל מי? זה, אני חייתי בקבוצת פלואנט. יש חברת לימודי שפתים בתל אביב. שפות. שפות בתל אביב. פלואנט. ובזמן קורונה אני התנדבתי שם מלמד פולנית, ובתמורה למדתי עברית. וואו, לא ידעתי שאת גרת בתל אביב. לא, לא גרתי. באונליין. שיעורים אונליין, כן, מקוונים. מגניב. ואני רציתי להגיד רק קצת על פולין. מספר. מספר קצת על פולין, אז הכנתי את המצגת. יפה. ולפעמים זה עוזר לי כשאני רוצה להסביר משהו. וזה פארק גדול מאוד, זה חלק לקונצרטים, וגם באותו פארק נמצאת חממה, זאת החממה, כן? הרבה זכוכית, ארמון חממה, ובאמצע נמצאים פסלים, כי למלך האחרון הייתה רעיון שצריך לעשות, איך אומרים, קופיס, רפליקות. עתק? עתק. עתקים, עותקים, עותקים, עותקים של פסלים מפורסמים, אוקיי. מכל העולם, מכל אירופה, שאנשים צעירים שלא כל כך עשירים, גם יכולים ללמוד אומנות. יפה. אז אפשר שם למצוא את הפסלים, וזה התיאטרון.
וואו, ממש ממש יפה. אז בתיאטרון תהיה אופרה, הצגת אופרה של מוצרט, כי וואו. מתחיל שבוע של מוצרט, ותהיה הצגה לילדים, מג'יק פלוט, אני לא יודעת איך אומרים, חליל מוקסם, קסום, חליל קסום, קסום, חליל קסום, או חליל, כן, חליל קסום, חליל חליל קסם. קסם, משהו כזה, וואו. זה מוצרט. אז קניתי כרטיסים ונלך לשם, כי זה מעניין, זה בערב, תיאטרון ממש עם אווירה יפה. איזה כיף. אז אני מקווה שהוא אוכף את זה. את עושה לי חשק לרצות לבוא לפולין. בואי, באמת, בואי, יש אני צריכה, עכשיו נכון. טיסות, אני פה. אני רוצה רק לנסוע עם בן שלי לפריז, כי שמעתי שיש שם עכשיו תערוכה על אימפרסיוניסטים. מה זה אימפרסיוניסטים? אימפרסיוניסטים כמו מונה, רנואר. אוקיי. אז אז ואני את תנסה. זוכרת שכשהייתי ילדה קטנה מצאתי תמונה של מונה, והתרגשתי מאוד ובכיתי ושרתי, אז זה נשאר לי בראש את הרגשות, כן, שהרגשתי בתור ילדה, וחשבתי שאם לא אסע עכשיו, אז מתי, כן? צודקת, למה לא? כן. את עובדת אונליין, נכון? אני גם עובדת אונליין, ועכשיו מתחילה חופשה ארוכה, לחופשת קיץ. בקיץ את לא עובדת, יש לך חופש. אם יש לי לקוחות, אז אני עובדת, אבל עכשיו אין לי כל כך הרבה לקוחות מיפן, אז אני, יש לי הרבה זמן, מלמדת אנגלית, מלמדת יפנית. ואני עושה, אם מישהו רוצה משהו ממני, אז בבקשה, כן. איך את מפרסמת את תלויה. עצמך? איך את מפרסמת את עצמך? אנשים מפרסמים אותי. כן, יפה. שמכירים אותי, אומרים, אם אתם מחפשים מורה, אז תתקשרו לאניה, וככה זה, כן? אז בבקשה, אז חוץ מפריז, אני אגיד לך, אני רוצה אני קודם לטוס לישראל, אבל אני אגיד לך, אני צריכה למצוא זמן, כן. כן, זה רעיון. כי הייתי בפולין, אבל לא, רק הייתי במחנות, כן. מחנות ריכוז. בדיוק. אז, כן, צריך לראות גם את פולין. גם אני, כן. את יודעת, השורשים שלי זה פולנים. כן? כן. את יודעת מאיזו מקום? השם משפחה שלי זה מרחבקה. מרחביה, בעברית, גזר. אבל גזר. אז או שכנראה הם היו ג'ינג'ים, או שהם גידלו גזר, לא יודעת. אבל הם היו מה השם של העיירה? אבל שכחתי את השם. לא זוכרת, לא זוכרת. עיירה קטנה, ממש קטנה, כן. כן. אבל אם יש לך זמן, באמת, בזמן הקיץ, זה ממש נחמד, בחורף לא כל כך, כן? כן, כן. אני הייתי בקיץ, בקיץ זה ימים. יפה, הכל ירוק, כן. ומזג אוויר טוב. כן, אז בבקשה, אם יש לך זמן, כדאי.
באמת. בסדר גמור, אני אזכור את זה. כן, וגם אני סבא לוורשה ונפגשנו כן. שם. אז אני פה, אולי בספטמבר אסע ליפן, אה, כן? עם, כן, בת שלי, כי בת הבת שלי... שלך גרה ביפן. כן, היא התחתנה וגרה בטוקיו, אז אני רוצה גם להיפגש עם הבת שלי, אבל בקיץ אני חושבת שאחרי פריז אני לא אסע לשום מקום. טוב, אני אעדכן אותך, אני אעדכן אותך. אני אחשוב על זה. כן, נשמע רעיון טוב. אני אשלח לך את המספר פלאפון שלי. מצוין. וגם אימייל. Okay. זה מספר פלאפון שלי. אוקיי, אני אשמור את ואימייל זה. שלי. אוקיי, מעולה, אני אשמור את זה. אז אנחנו בקשר. אם יש לך פייסבוק, גם את יכולה למצוא אותי שאני אהיה גם אני ככה בפייסבוק, שאני אהיה גם במסנג'ר. אוקיי, בסדר גמור. בואי, זה ממש ממש כיף. יש ורשה לא עיר גדולה מאוד, בפולין כן, אבל... טוב, בטח גם ביחסית לישראל זה גדול, היא גדולה. כן, ישראל כזאת קטנה. כולם חושבים שתל אביב גדולה, ותל אביב פיצית, היא קטנטונת. טוב, את רוצה, נראה לי שלא הצטרפו, אבל יש לי איזה משהו לקרוא. את רוצה שנקרא? בשמחה. יאללה, אז בואי נראה לך. יש לי שיעור פרטי היום. כן, זכית. אוקיי, אז השבוע היה את יום הזיכרון ויום העצמאות. אז בואי נקרא על המחלוקת על מועד יום העצמאות. אוקיי, את יכולה להתחיל לקרוא. המחלוקת על מועד יום העצמאות. חגיגות יום העצמאות מתחילות ביום ח', ביום באייר. אייר זה החודש. ה' באייר, כי באייר. בעברית במקום מספרים לתאריכים יש אותיות. כן. אוקיי. אוקיי, אז זה מאי אפריל, כן? בין מאי ואפריל. כן, אייר זה כזה, כן, מאי, אפריל, מאי, כזה. תלוי בשנה. עם צאת יום הזיכרון? כן, עם צאת זה יום הזיכרון. עם צאת. רבים טוענים שהמעבר מיום הזיכרון ליום העצמאות, הנו, כן. חנו מהר וחד מיידי. מדי. הנו מדי. מהיר וחד מדי. אז הנו is like to say he is, yeah? בשפה ספרותית, כן? כן. הנו מהר וחד מדי. מדי. כן. את מבינה עד לפה? את מבינה עד לפה? אני חושבת שכן, שמעבר מיום הזיכרון לעצמו. It's too fast and it's too... חד זה כשזה, it's sharp, but בעברית אפשר להגיד שזה בעצם, זה יותר, זה בעצם... מרגע לרגע, מהר מדי ויותר מדי, כן? יותר מדי בבת אחת. One second. זה כמו, את יכולה לחשוב על פנייה חדה, כן? מה זה פנייה חדה? שפונים
בצורה מאוד, כן, יש פנייה שהיא יותר עגולה ויש פנייה שהיא חדה. אז זה בעצם כזה, מעבר שהוא חד. סכין גם חד או לא? כן, סכין, סכין, סכין או חד משמעותי, כן, בדיוק, חד משמעותי, שזה מאוד ככה. אבל פה אפשר ממש לחשוב על זה בתור מעבר, כן, שעוברים, נגיד עוברים מיום זה, וזה עושה את הצורה הזאת, כן? זה לא מעבר כזה, זה מעבר חד. ברגע אחד אתה ב... כן, מאוד פתאומי. אוקיי. יום הזיכרון אינו יום של אבל וסחירת כל חלל. חייל שנהרג בפעילות מבצעית או במלחמה. כן, זה המשמעות של חלל. אוקיי. חלל, זה גם קשור ליוניברס? כן, אפשר להגיד החלל, the space, או חלל בחדר, אבל זה גם חלל, כשמדברים על חלל, זה חייל שנהרג בפעילות מבצעית או במלחמה. חלל שנפל במלחמות ישראל. כן, נפל, בעצם חלל שנפל גם, נפל זה, כן, מישהו שהוא פה, אבל זה גם מדבר על מישהו שנהרג. אם מדברים על חלל, אז משתמשים במונח נפל ולא אומרים נהרג, בדרך כלל אומרים נפל. ואילו יום העצמאות הוא יום חג ושמח. ושמחה. ושמחה, ושמחה. יום חג ושמחה. הטענה היא שקשה לעבור כחרף. הרף עין. שמעת על זה? על המושג כהרף עין? כן. כהרף עין זה כאילו בבת אחת. אוקיי. הרף עין. זה מה שככה ש... כאילו כמו שה... כן, כמו שהעין זזה כל כך מהר. יש בפולנית גם ביטוי? גם ביטוי, אותו ביטוי, כן. יש הרבה ביטויים דומים בפולנית בעברית? בעברית, כן, זה... הרבה, הרבה ביטויים בעברית לוקחים מרוסית, מערבית, מ... האמת שהם... אני לא יודעת אם יהיה לך קשה, אבל יש פודקאסט על עברית, מאוד מעניין. קוראים לו קולולושה. אני אכתוב לך בצ'אט. והוא מסביר הרבה דברים. קולולושה. יש גם בפייסבוק. מעניין. לא יודעת אם יהיה לך קשה העברית, אבל מסבירים הרבה. אוקיי, אז אני... אחפש. אוקיי, כחרף עין מתחושת. מתחושת, תחושה. מתחושת, מתחושת אבל, צער וכאב למסיבות עליזות. משום כך רצוי להפריד בין יום הזיכרון לבין יום העצמאות. לכן הועלתה, כן, הועלתה הצעה. הועלתה הצעה להעביר... הצעה זה propose, אז זה came up. אז הועלתה הצעה להעביר את יום הזיכרון למועד
אחר, אחר? אחר, למועד אחר בלוח השנה. מין מנגד, מנגד. מנגד זה from the like נגד זה פונס, כן, the, from the other side. מישהו שהוא נגד הוא זה ההפך מבעד, כן? אוקיי. אחרים טוענים שדווקא החיבור בין שני הימים הופך אותם למשמעותיים יותר. זאת מפני שהנופלים הגיבורים הם אלו שהגנו בגופם ובחייהם על קיום מדינת ישראל, ובלעדיהם לא הייתה לנו מדינה. עלינו לזכור לא רק את המלחמות אלה, גם את הסיבה להן, עצמאותה של מדינת ישראל. אז מה את חושבת? אני חושבת ש זה ממש ממש משמעותי, כי איך להגיד את זה? כי כל אנשים שנפלו, שנהרגו, הם שווים כבוד, כן? ראויים, ראויים לכבוד. ראויים, ראויים לכבוד. ואנחנו צריכים לכבוד את ההיסטוריה, כן? ואם יום עצמאות, איך אומרים, בחרף עין אחרי, כן? כן. אז אפשר לעבר את העבר עם עתיד, כן? יפה, כן. לחבר את העבר והעתיד. כן. יפה. אז אני חושבת שיש לזה משמעות ותקווה, כן? אני גם חשבתי שזה מאוד מאוד יהודי, שבעצם אתה לא נשאר בכאב, אתה, כי אם היה רק יום הזיכרון, זה היה מאוד קשה. בעצם אתה חייב אחרי זה לזכור, כמו שאת אומרת, אתה חייב לזכור למה אתה שמח, שזה חיובי, ולא לא רק שלילי. זה ממש, בפולין יש איזה יום זיכרון? כן. זה גם יום עצמאות, כן? כי גם פולין הייתה מחולקת ל-123 שנים, נעלמה מהמפות, כן? אז יש לנו גם יום עצמאות, וגם גם ביום עצמאות אנחנו שמים פרחים לכפרים של חיילים, וגם אבל יש יום זיכרון נפרד? לא יום זיכרון כמו בישראל. יש יום של המתים. אוקיי, זה שונה. אבל זה לא זה רק, לא זה לא רק לחיילים. לא רק לחיילים. לא רק לחיילים, אבל באמצע עיר ורשה
נמצאת קבר של חייל אלמן? אין לו שם. אלמוני. אלמוני. אלמן זה מישהו שאשתו נפטרה. אז אלמוני. אז שם נמצאת אדמה מכל מיני מקומות שחיילים פולנים לחמו בהיסטוריה. ושם תמיד עובדים חיילים, הם מחליפים כל שנה, אבל אם יש יום עצמאות או יום חוקה פולני, שזה ב-3 במאי, עושים טקסים שם. הבנתי. ואיך אנשים חוגגים את יום העצמאות? אז עכשיו יש מצעד גדול תהלוכה. ברחובות, אבל מפני שגם חברה פולנית מחולקת. כן, החברה הפולנית מחולקת? כן. למה הם מחולקים? כי יש אנשים מימינה ומשמאל. מימין ושמאל. אנשים ששונאים את ה... מהגרים, בטח, לא? מהגרים? מהגרים זה אנשים שבאו מארץ אחרת. לא, לא, לא. זה גם, כי פולנים שונאים את מה שאפשר לסנוע, כן? אבל חוץ מזה, גם יש מפלגה שהייתה לפני בשלטון, ממש ממש ימיני. מפלגה ימנית. ימני, ואנשים שתמכו את אותה... המפלגה, שונאים אנשים שתמכו במפלגה שעכשיו בשלטון, אז יש בדרך כלל שתי קבוצות גדולות, וחוץ מזה יש קבוצות כמו נאצים חדשים, אז יש בלגן לגמרי, כן? הבנתי, אבל מה אנשים בכל זאת, איך אנשים חוגגים? נגיד בישראל אנשים עושים על האש, ברביקיו. כולם הולכים עושים או בבית או בפארק או זה ככה אנשים, כן, יש טקס, יש תהלוכה, אבל אנשים עושים ברביקיו, עושים על האש. אז בפולין זה לא אפשרי, כי יום עצמאות שלנו ב-11 בנובמבר. ואז קר. אז זה קר. אז אפשר לשתות אלכוהול בבר, או ללכת למצעד עם כל זיקוקים, כן, ו... אז אנשים בדרך כלל יוצאים לשתות. כן, יוצאים. אני לא יוצאת כי אני לא רוצה, כי אנשים גם רבים שם, אז... אנשים מתחילים להיות אלימים. אגרסיביים. הבנתי. כן, ועושים גם הרבה טקסים כמו יום זיכרון שקשורים למלחמת העולם השנייה. לדוגמה, יש טקס גדול באפריל, כשהתחיל מרד גטו ורשה, ואחר כך טקס גדול יותר גדול מטקס מוקדש למרד גטו ורשה. את אני לא זוכרת, את יש לך שורשים יהודים? זאת השאלה. כי כשהתחלתי ללמוד, התחלתי ללמוד עברית, אני חשבתי שלא, אין לי שום קשר. אז איך הגעת לעברית?
כי אני רציתי שידידה שלי מישראל מרגיש בוורשה כמו בבית, ולמצוא משהו שלגרום לה להרגיש כמו בבית, והתחלתי לחפש, כן, בהיסטוריה של ורשה, ומצאתי את השואה מצד השני, כן? מה זה מהצד השני? כי בפולין הייתה תפיסה אחת שכל הפולנים הם גיבורים שעזרו ליהודים, ונאצים הרגו יהודים, אבל כן. הם חסידי אומות העולם, כן? כן, כן, זה שטויות. לא, המשפחה שלי, כולם הפולנים הרגו אותם, כן. זה לא, לא, לא הגרמנים. בדיוק, בדיוק. אז אני שמעתי על זה, אבל לא חשבתי הרבה, כי אני התעניינתי ביפן, ולא היה לי שום קשר לישראל, כן? כן. ופתאום הכרתי עם שירה. הכרתי את שירה. הכרתי את שירה, ורציתי לעשות משהו, למצוא משהו. וגם שמעתי ש... גם ידעתי שיש לנו בין פולנים ובין יהודים, יש הרבה היסטוריה טובה, יש גם מוזיאון לתולדות היהודים, אז הלכתי לשם והתחלתי לחפש, וידידה אחת מפולין אמרה, ולשאול אנשים מה אני יכולה לעשות כדי לגרום לבחורה ישראלית להרגיש בוורשה כמו בבית. ואם היו הרצאות, לדוגמה, היו אנשים מישראל, אז היה חלק של שאלות, אז תמיד יד ושאלתי, כן? אבל אמרת שחשבת שלא, אז גילית שאולי יש לך קשר? אחרי כמה שנים שמעתי מיהודים פולנים הרבה סיפורים איך הם גילו שהם יהודים. וחשבתי שזה קצת דומה להיסטוריה של משפחה שלי. מה ההיסטוריה של המשפחה? אז בהתחלה חשבתי שרק סבא שלי הוא יהודי, כי אם מיליטה, האח הגדול של סבא שלי נהרג באושוויץ, אבל זה לא אומר שום דבר, כי גם פולנים נהרגו. היו נהרגו באושוויץ. אח אחר בארצות הברית, אז למדתי שזה ממש ממש דומה לתולדות של ליטפקים, יהודים מליטא. כן. וגם לסבתא שלי ולסבא שלי היו מסמכים מזויפים. ועל זה ידעתי, כן? וחשבתי שזה ככה. חשבתי שזה ככה אנשי. כן? למה לא? כי אני לא כל כך התעניינתי בנושא. כן. וגם שמעתי להרצאה של ישראלי אחד שעובד בפולין בגנאלוגיות, וזאת הייתה הרצאה על שמות היהודים. וחשבתי שאולי סבא כן יהודי, כי כל הדברים שקשורים לסבא מסלמים שהוא כן.
לדוגמה, הוא מכפר קטן בליטא, וכשהייתי ילדה קטנה, הוא סיפר לי סיפורים, לדוגמה, שהוא ידע גרמנית. איך הוא ידע? כי הוא ידע יידיש, כן? עכשיו אני. עכשיו, הבנתי. אני יודעת, הכל, כן? הכל התחבר. כן, בדיוק. ובהרצאה על שמות עבריות, שמות שמעתי. עבריים. שמות עבריים, שמעתי שהשם הכי טיפוסי בליטא, שם עברי הכי טיפוסי בליטא, הוא אוליאש. אוליאש, אוקיי. כי זה אליהו, כן? אוקיי. וזה שם של סבתא שלי, לפני שהיא התחתנה. אז עכשיו את חושבת גם שסבתא. עכשיו אני חושבת שאולי אני אפילו אחית, כן. אבל גדלתי בתור נוצרית. נוצריה. נוצריה, בתור נוצריה. אני לא כל כך נוצריה, עכשיו אני רב דתייה, כל דת בבקשה, כן. אבל יכול להיות כן, זה לא משנה, אבל מעניין, מעניין מאוד. זה מעניין מאוד, ממש בפולין, כשמדברים עם אנשים שגילו שיש להם שורשים יהודים, יש כל כך הרבה סיפורים. יש גם פה בספרד, שזה אפילו יותר רחוק, כי פולין זה היה לא לפני המון שנים. ספרד זה היה, אבל גם פה יש, הכרתי פה כמה שהם חושבים והם עושים כמוך, הם שם משפחה ומעניין, ויש להם משיכה, הם מרגישים שהם הם רוצים לדעת, זה מעניין. זה חלק של זהות, של כן. היסטוריה שלנו. כן, זה מעניין. ממש מעניין מאוד. טוב, אנחנו צריכות לסיים, אבל היה לי מאוד מעניין. גם לי, גם לי. ואני אחפש תודה אותך רבה. בפייסבוק. נהיה אז בקשר. תשלחי לי את ההזמנה, ובאמת, את מוזמנת, בואי לוורשה. תודה. תודה רבה. טוב, נהיה בקשר. ותהני בכל מקרה בפריז, אם אני לא אדבר איתך לפני. מצוין. תודה ביי, רבה. להתראות. בת שלום. בשמחה. בת שלום. ביי.